אחרי שהכרנו את נוסחת השורשים והתאמנו איך להשתמש בה בשביל לפתור תרגילים שונים, בואו נראה מה מאפיין את השורשים האלה. הפעם אנחנו נראה רק חלק מהתכונות. יש עוד כמה תכונות שאנחנו נגלה בהמשך, אבל חסר לנו עוד כלים בשביל זה. אבל בינתיים בואו נראה מה למדנו, מה אנחנו, איך אנחנו יכולים לאפיין את השורשים האלה. אז בואו נתחיל. נתחיל בלהיזכר בנוסחה שלנו. אז יש לנו z מספר מרוכב, n מספר טבעי, כמובן גדול שווה 2, כי אנחנו מוצרים, מוצאים שורש מ-2 ומעלה, ו-x הוא שורש אם הוא מקיים x בחזקת n שווה ל-z, ומסמנים x שווה לשורש ה-n היא של z. את כל זה כבר ראינו, ואנחנו גם מומחים בלעשות את החשבונות. אם z שווה ל-rc תטא, אלה החשבונות שלנו. זאת הנוסחה. שורש n של r, c, t, 360 k חלקי n, k רץ מ-0 עד n מינוס 1. בואו נראה מה מאפיין את כל השורשים האלה, את כל המספרים שיוצאים לנו כשאנחנו מציבים את ה-k'ים השונים בתוך הנוסחה. אז דבר ראשון, כל השורשים הם בעלי אותו מודול ששווה לשורש n של r. בואו נראה את זה רגע בנוסחה. הנה הנוסחה כתובה לנו שם, והנה המודול של כל המספרים. לכולם יש את אותו מודול. אני מציבה את k. k משתנה לי רק פה. החלק הזה נשאר אותו דבר בכל אחת מההצוות, ולכן לכולם יש את אותו מודול. מה המשמעות של זה? מה זה אומר שכולם נמצאים, עם בעלי אותו מודול? זה אומר שהם כולם נמצאים על אותו מעגל סביב הראשית. רגע, מעגל סביב הראשית, יש לו רדיוס. מהו הרדיוס? שורש n של r. בואו נראה את זה. הנה מערכת הצירים שלנו, והנה המספר z. והנה הערך מוחלט שלו r. זה המרחק שלו מהראשית. r, c, תטא, הנה r, והנה הזווית תטא כאן. עכשיו אנחנו רוצים להוציא שורש n. כשאני מחשבת שורש n של z, התוצאה זה מספר עם ערך מוחלט שורש n של r. ולכן, האורך הזה שהיה לי קודם R, לשורשים יש מרחק מהראשית חדש, שורש שני של R, הוא יותר קצר, הנה זה מגיע לכאן, והם כולם נמצאים על המעגל הצהוב שנוצר לי כאן. בואו נראה מה עוד מאפיין את השורשים. כל השורשים מפוזרים על המעגל במרחק שווה, השווה ל-360 מעלות חלקי N. בואו נסתכל שוב על הנוסחה, נכתוב את הזוויות קצת אחרת. הנה, תטא חלקי n ועוד 360 חלקי NK. זה אומר שהזווית הראשונה היא תטא חלקי n וכל 360 חלקי n מעלות יהיה לי זווית חדשה. מפוזרים באופן שווה על המעגל. בנוסף, אני רואה שיש לי אין שורשים והם כולם שונים זה מזה. למה אין? כי אני מציבה את ה-k'ים השונים וכל הצבה של k משפיעה על ת חלקי n. כל הצבה מזיזה ונותנת לי זווית חדשה. ולכן אם הזווית זזה, אם שיניתי את הזווית, לא שיניתי את המודול, אבל שיניתי את הזווית, קיבלתי מספר חדש. ושינינו עוד פעם את הזווית ועוד פעם את הזווית. כמה כאלה יש לי? 0, 1, 2 עד n מינוס 1. -1. אין הצוות שונות, אין תזוזות שונות, אין מספרים שונים. שונים זה מזה. אף שורש לא יופיע יותר מפעם אחת. והנה אנחנו רואים את זה, במקרה הדוגמה פה, 1, 2, 3, 4, 5. הוצאנו שורש חמישי של איזשהו מספר, קיבלנו חמש אה, פתרונות שונים שמפוזרים, חמישה פתרונות שונים המפוזרים על המעגל במרחקים שווים זה מזה. בואו נראה דוגמה. הנה המספר שנרצה להוציא ממנו שורש, מינוס 1 ועוד אי, איזה שורש נוציא? שורש חמישי. מה עושים דבר ראשון? ייצוג טריגונומטרי. דבר שני, הצבה בנוסחה. מינוס 1 ועוד אי, כבר עשינו את זה יותר מפעם אחת, זה שורש 2 סיס 135 כי הוא נמצא ברביע השני. הנה אנחנו נצייר את זה בציור שלנו, רביע השני, שורש 2 סיס 135 עכשיו אנחנו רוצים להוציא שורש חמישי. הנה הזווית גם, בואו נוציא שורש חמישי. 100, הזווית יוצאת 135 ועוד 360 K חלקי 5, והמודול יוצא שורש חמישי של שורש 2. בואו נצייר את זה. נכתוב את המספרים בצורה מפורשת. שורש עשירי של 2, סיס, מתחילים מ-27, מוסיפים 72, מקבלים 99, מוסיפים 72, מקבלים 171 וכולי. כל חמש המספרים. הנה התוצאה הראשונה, המרחק הוא שורש שתיים של עשר, שורש שתיים, שורש עשירי של שתיים. מהי הזווית הראשונה? הזווית הראשונה, עשרים ושבע מעלות. ועכשיו, כל שבעים ושתיים מעלות יופיע לנו שורש נוסף. כמה כאלה בסך הכל? חמישה. בואו נראה את זה בציור. הנה המעגל שעליו יהיו כל השורשים. הנה Z1, Z2, Z3, Z4. למה עצרתי ב-Z4? כי התחלנו לספור ב-Z0, לא לשכוח. עכשיו אני שואלת, מה יקרה אם אני רוצה להוציא שורש עשירי של מינוס 1 ועוד די? איך זה ייראה? טוב, ציורים כאלה זה קצת יותר קשה, אז בואו נעבור להדגמה. אז תחילה נראה את מה שכבר היה לנו. היה לנו את Z שהוא מינוס I ועוד 1. היה לנו שורש חמישי, קיבלנו חמישה פתרונות. הניהם, Z0, Z1 עד Z4. הזווית של הראשון היה 30 מעלות. המרחק בין כל שורש היה 72 מעלות. ושימו לב, המרחק של Z מהראשית, הוא שורש 2, זה הערך מוחלט של Z, שזה 1 בריבוע ועוד מינוס 1 בריבוע, שורש 2. כשמוציאים שורש חמישי, המרחק קטן, ואכן השורשים נמצאים במרחק קטן יותר, הם יותר קרובים לראשית. הנה המרחק של Z והנה המרחק של השורשים, קטן יותר. הם כולם מפוזרים על מעגל. אנחנו לא רואים פה מעגל. מה אנחנו באמת רואים בציור הזה? אנחנו רואים פה מצולה שאנחנו יודעים שכל הצלעות כאן שוות, וכל הזוויות שוות. ויש לי פה חמישה כאלה. מה שיוצא כאן בעצם זה מצולע משוכלל עם חמש צלעות. מחומש משוכלל. עכשיו, רצינו להוציא שורש עשירי. במקום לקפוץ ישר לעשר, בואו נוציא שורש שישי. n שווה 5, עכשיו n שווה 6. שימו לב מה קרה, הזווית קצת יותר קטנה, כי עכשיו אנחנו מחלקים ב-6 ולא ב-5. עדיין יש לנו מצולם משוכלל, והפעם, אם אתם שמים לב, היה קצת קשה לראות, אבל המרחק קטן עוד יותר. מה יהיה ב-n שווה 7? הזווית תקטן, והמודול יקטן, כי עכשיו אנחנו מוציאים שורש וי. ומחלקים את הזווית בשבע. ובעשירי, בואו נקפוץ ישר לעשירי, אבל תראו איך שזה קורה. קטן, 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 והנה יש לנו n שווה לעשר. הזווית הרבה יותר קטנה, ואנחנו קצת יותר קרובים לראשית. המרחק מהראשית, קצת קשה להבחין בו, אבל את הזווית אנחנו כבר רואים שהיא הרבה יותר קטנה, כי חילקנו בעשר. ועכשיו כל 36 מעלות, 360 חלקי עשר, יש לנו שורש חדש. ואם היינו ממשיכים ומחלקים, היינו רואים פה מצולם משוכלל עם יותר ויותר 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 צלעות. כל הצלעות פה שוות, וכל הזוויות פה שוות. זהו להפעם. בשיעור הבא נכיר את שורשי היחידה ואת התכונות המיוחדות שלהם. תודה רבה לכם.